טוב, בוקר טוב, אני שמח שאתם שוב איתי. אנחנו נפגשים שוב ויש לנו ציפורן חודרנית, אבל פעם לא, שימו לב, אין פה, זה בצד הזה. שימו לב לציפורן, יש לה כימור פתאום. היא הולכת ישר, רגיל, אופטימלי, אבל פתאום היא, אתם רואים? היא נוטה פתאום פנימה ובסיבוב, ממש ממש בסיבוב כזה, ולכן זה צובט ומציט, ואם נשאיר את זה אז זה יקב מאוד. לכן אם יש לכם את זה, ישר לגזור ולא לחכות, לא לחכות שזה ייכנס. אוקיי, אז אנחנו נתחיל לעבוד על זה ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם, ללא תרבושות, בצורה עדינה כמו שאנחנו יודעים. יפה. אני תופס את האצבע כרגיל, שהיא לא תזוז. כן? אז אנחנו מתחילים. קודם ניישר את המקום, נחליש אותו. צורה כזו, אתם רואים? נגזור ישר, ובקו של הבשר. ממש, לא לתת לה לבלוט. עכשיו יש את הכימור הזה שהוא יכול לגרום פשוט למצב, יכול לגרום למצב שהוא יתעגל וייכנס. נפעיל טיפה. כן. יפה. יש קצת לחץ. טיפה לחץ, זה כבר בחוץ, נכון? אנחנו מוצאים, זהו, הוצאנו לו את זה, ראיתם? ממש. אם נראה לו מה הוציאו, בואו נראה לו. הנה אנחנו מראים לך, אתה רואה ידידי? תסתכל כמה הוא חודר את המכנסיים. תסתכל, מהמכנסיים ג'ינס. בבקשה. רואים? עכשיו, מה אתה אומר? יורד דם? אמרנו ללא זריקות, ללא כאב, ללא דם. יש דם? אין דם. הוא כבר מאמין לנו. בואו נראה לו את המקום, כמה זה נקי ובלי דם. יופי. אני שמח שהייתם איתי, אנחנו ננקה את המקום, נטפל בהמשך. תודה שהייתם איתנו, נפגש בציפורן הבאה. כל טוב, יום טוב.